זה יכול להוסיף מילה? כן. תקשיבו. שששש. תקשיבו שנייה. זה לא מצחיק, זה בובה מאוד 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 יקרה, יש לנו זכות שקיבלנו אותה, זה בובה של קורס פרמדיקים, לא של מתנדבים, זה לא קשור אלינו, בזכות קיבלנו את זה. זה בובה שממש מצליחה לדמות את גוף האדם. כמו שראיתם, אפשר, זה בגלל שזה ממוחשב, אפשר להכניס את פנימה נתונים שהוא יוכל לנשום. אוקיי? פרמדיקים יכולים גם כאילו לקרוא מזה דופק ודברים כאלה, לפתוח על זה ורידים. זה בובה ממש ממש מתוחכמת, היא מדמה ממש את המציאות. אני יכול להגיד גם להקיא לו. כאילו... שנייה, רגע, אלה. ניר. ניר. עכשיו שקט. דבר עם אורטל שאנחנו מתחילים את זה, אנחנו פצחו את הסיסמה שלה. עכשיו, זה בובה שכמו שניר אמר לכם, היא עולה בסביבות, המאה אלף שקל. אז אין מצב שאתם רוצים אותה ואין מצב שמשחקים את זה, זה לא משחק. הלוחים מישהו, יעשה את זה, כולם מסתכלים, זה תופעל על ידי המערכת. תרשמי, אור, תרשום. אחרי זה אנחנו לומדים חמישות כיבויים. תרשם? חמש אייג' גדול. שבע שבע. שש חמש, 101. כמה? מפתיע, 101. תודה רבה. כל סיסמה של מה אני אומר, תבחר דווקא מאלה שלא מצביעים. זרי. תבחר. שלא תפריט יותר מדי כוח. תעלי רק על הכבלים. כן. שלא תפריט יותר מדי כוח. מה את עושה? איזה בדיקה קודם? אוקיי, תפריט. היי, אדוני. לא, אוקיי, מה את עושה אחרי זה? נשימה. אוקיי, איך את בודקת נשימה? רק, לא. את מסתכלת אם בטח הזה עולה. במקרה שלה... לא, אוקיי, את יודעת לעשות החייה שאני אסביר לך מה לעשות? מה קרה? מה זה נוסע? אור,
תבטל את זה, תבטל. עכשיו אני מבקש מפי של להוריד את יד שמאל. חבר'ה, לא, זה הוא בהכרה. הוא בהכרה. בכך לסגן, הוא בהכרה, היא צודקת, קרים ידיים, מגיד לסביבה. לא, זה סתם כדי להראות לכם. עכשיו אני רוצה ש... אני רוצה קצת שתתלהבו, מה עשו? עכשיו אני רוצה שפישל שלי ירים בבקשה את שתי הידיים. חבר'ה, עכשיו אני רוצה בבקשה שפי שלי יוריד. יש שם מישהו. תודה. טוב, חבר'ה. תקשיבו, אנחנו השקענו והבאנו במיוחד בשבילכם, זה בובה של קוף פרמדיקים. שנה שעברה לא עשינו את זה. טוב, אז משהו אחרון, רגע שאני אבדוק. אני רוצה שפישל שלי, בבקשה, ירים את פלג גופו העליון. זה אינסטגרם.